שיר סתיו, כתבה ריקי זקן. רוח פתאומית נשבה הישר אל חלוני. ציפור קטנה, מה שמך? שאלתי. והיא ציצה, שלום רב, מתחה סינר שחור. קוראים לי נחלי אלי, הגעתי אל הקור. הגעתי אל הסתיו, אפשר לשיר עכשיו. שמש רחוקה, אחרי ענן אפור, שתקה. ציפור עזבה אל עיר קטנה של קיץ. הבטיחה שתשוב כאשר ייגמר החורף. ענן לבן ישוב, נשקע משוק חמוד. הבטיחה שנרקוד יחד בסיבוב כאשר הקיץ ישוב. עכשיו אני בין חצבים לבנים מוצא חברים חדשים מתחת לאבנים. הגעתי אל הסתיו, אפשר לשיר עכשיו. עלי שלכת, כתבה ריקי זקן. הקיץ חלף הלך, בפתח סתיו הפכפך. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. הקיץ חלף הלך ובפתח סתיו הפכפך. גשמים ראשונים באים מתייבשים, מן העץ נושרים עלים. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת, אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. גשם בשדה, כתבה ריקי זקן. גשם יורד על השדה, משקה כל זרע אשר באדמה מתחבא. חיכה הזרע לגשם שירד, שיבוא ויעודד. חיכה הזרע לגשם שיבוא לשיר בשדה. יטפטף לו באושר על פסגות העצים, יחדור עד עומקם של שורשים. ישמח עוברים ושבים בשדה. עלים יבשים, כתבה ריקי זקן. הנה הסתיו, עלים יבשים מרשרשים. דורך, קופץ,
והעלים מרעישים. כולם אוהבים את הרעש שהם עושים. עלים יבשים עפים עם הרוח, מן העץ נושרים. על הארץ מתגלגלים עלי שלכת יבשים. פרח הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה, וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. ינקת סוף ונעלמת, קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש עם פרח הזהב, להריח ריח סתיו. יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן, עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. היי ילד, חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד, הבט לשמיים ותראה, עונה באה, עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד, חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, הבט לשמיים, הבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. היי ילד, חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט.